פנטיני חופשי והוא מחפש את רפאלוב, ורפאלוב שולח את פנטיני, והנה השני, פנטיני עם השני, ומכבי חיפה יכולים להירגע. אנחנו בדקה ה-64, 19 דקות בתוך המחצית הראשונה, פנטיני היה עם הראשון, 19 דקות בתוך המחצית השנייה, פנטיני עושה כאן בקריית אליעזר. רפאלוב משתחרר יפה מאוד, אבל שלושה שחקנים של הפועל תל אביב עליו. רפאלוב טוב מאוד לאמצע, ונגיחה פנימה 2-0, קינן! דקל קינן, יש לו את הקטע הזה שהוא מופיע במקום הנכון, ברגע הנכון. בדרך כלל זה בכדורים נייחים. המהלך הזה התחיל מקרן שנבלמה, אבל אחר כך קינן התמקם, נשאר שם כדי להגיע מצוין אל הכדור הזה שנותן לו רפאלוב. רפאלוב משתחרר יפה, האדומים לא מצליחים לחסום אותו, והכדור הולך אל הראש של קינן ומשם פנימה. רפאלוב אל אייל גולסה שחותך טוב את ההגנה של אשדוד ובועט פנימה, וזהו שער יוצא מן הכלל. אייל גולסה, טיילת אשדוד, שמעתם עליה? זה מה שעשה אייל גולסה עכשיו בפריצה הזאת שלו. הוא לא ספר אף אחד, הוא לא ראה אף אחד, גם לא את פנטיני משמאל, הוא ראה רק את הרשת ועשה שער. נתן בוחן את המרחק, גם רפאלוב בועט, וזה נכנס! חצי עצמי, זה פגע במישהו. 3-1 למכבי חיפה, ליאור רפאלוב עם השער השלישי במשחק. גם רופניק נמצא פה, והכדור נכנס וזהו שער! במקום צי פנטיני 3-2. רפאלוב, רפאלוב, פנימה טוב מאוד, מקבל לחזרה, מחזיר עוד אחד, והנה זה בא. הנה זה בא, גיטה נוגע פעם ראשונה בכדור כדי לשלוח אותו פנימה. שער ראשון העונה, שער בכורה לאושרי גיטה הצעיר, ומכבי חיפה מבססת ניצחון כאן על מכבי תל אביב. יציאה טובה של קלאו, מאגרף את הכדור פעם אחת. עדיין חיפה, עדיין רפאלוב, עם בואטנג, יש את הכדור שלו לפוקולי, הוא מקבל את זה טוב, אין כאן נמצא, זו ההזדמנות של חיפה, וזה נותנים! הנה 1-1. חיפה עושה את זה ובגדול, חוזרת למשחק. שי מימון, האיש שדוחק את הכדור שם מקרוב. בלגן בתוך הרחבה של קאלה. קוזוקין היה איתו, חיכה לקטנה. יכול היה לגמור את המשחק הזה, אבל חיפה עכשיו בצד השני. זו התאמנות של רנטו עם הביתה. וחיפה עושה את השוויון. שום דבר לא נגמר כאן. רנטו. איזה ערב יש לנו כאן, 2-2. פחות מרבע שעה לפני סיומו של המשחק, חיפה חוזרת ובגדול. גם קטן, רפאלוב מסובב את הכדור הזה, והנה השער השלישי. הנה ההגבהה של רפאלוב, חרזי עם ההתרוממות, בעצם זהו פאס, זה עצמי, שער עצמי של פאס. זהו קטן במאבק הזה עם בלדות, רפאלוב מקבל את הכדור, מכניס את זה לפוקולי, וזה השוויון, 1-1, מהלך מצוין של מכבי חיפה, מסתיים עם הכדור של פוקולי ברשת של אניימה, והיתרון של בני יהודה החזיק מעמד 9 דקות בלבד. קטן התחיל במהלך הזה, הסיט את זה לרפאלוב, ורפאלוב מכניס את הכדור הזה לפוקולי, ומשם הכדור נוחת ברשת של בני יהודה.
אותו בכדור החוץ, מוצא את רפאלוב. רפאלוב מכין לקטן, וקטן בהקדימה! 60 דקות בדיוק, ומכבי חיפה מוצאת את השוויון. נצרת עילית במחזור הזה, מי שנאבקת עם כפר סבא במאבק ההישרדות הזה, מספקת בבית, והנה השלישי. רפאלוב עם הגבהה פנטסטית, ומכבי חיפה ביתרון 3-0. לרפאלוב, אבל הוא לא יכול, נותן לקייסי, קייסי לאמצע, רפאלוב עם נגיעה אחת, קולאוטי! 2-0! קולאוטי חוזר, בגדול! ארזי הגיע ראשון לפני בן שושן, רפאלוב מקבל את הכדור הזה. כדור ארוך לעברו של קולאוטי, קולאוטי מול קורן פיין, אין סום בובה, וקולאוטי מוצא את הרשת!